היי בנאות, כאן מירי, תודה שחזרתם לערוץ שלי. בסרטון של היום אני עושה לכם הול של קניות ממדריד, של איפור וטיפוח וכל מיני כאלה. קניתי את כל האיפור והטיפוח שלי בשלוש חנויות עיקריות. קניתי הרבה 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 איפור של חברת PS מבית פריימרק. קניתי בקיקו כמובן, קניתי בחנות שנקראת דרוני, שזה מין רשת פארם כזאת, ונכנסתי עם אמא שלי גם לחנות של ניקס, שמסתבר שיש בה גרן ויה במדריד, וגם שם קנינו כמה דברים, אז כן, בעצם זה ארבע חנויות. אז אני אתחיל מהחנות דרוני, שזה בעצם רשת הפארם שמצאתי שם, וקניתי שני דרי שמפו של חברת שוורצקוף. זה מסדרת גליס הייר קייר, והוא בריח לימוני כזה, ממש ממש נחמד. התרשמתי מהשמפו הזה די לטובה. אני חושבת שהיה בחנות הזאת מבצע על מוצרי הטיפוח של קונים שני מוצרים, מקבלים שלושה. זה יצא הרבה יותר זול מאשר בארץ. אני חושבת שכל שמפו הזה, אם מעבירים את זה, אם ממירים את זה לשקלים, עולה בסביבות ה-10 שקלים. שבארץ המחירים לדרי שמפו שראיתי זה בסביבות ה-30 שקלים, שזה לא יקר, אבל כמובן שאם אפשר למצוא את זה במחיר זול יותר, אז שווה לנסות. אז בעצם נסעתי עם מטרה למצוא את המייקאפ של אסתי לאודר, הדאבל וויר, במחיר הזול ביותר שאני אצליח למצוא, ובאמת מצאתי אותו באותה רשת במחיר ממש ממש מחיר של מבצע. במקום 42 יורו הוא עלה לי רק 25 יורו, שזה 100 שקל, שזה יחסית הרבה למייקאפ, אבל לא למייקאפ של אסתי לאודר. קניתי אותו בגוון 1N2, כמובן שאני אעשה אותו ואני אגיד לכם מה אני חושבת. קניתי אותו בעיקר לאירועים, כי מאוד מאוד סקרן אותי לדעת איך הוא יעבוד על הפנים שלי ואיך הוא ייראה עליי. אז כן, אני סופר מתרגשת לנסות אותו. אני יודעת שזה אחד המייקאפים הכי נמכרים בעולם, אם לא המייקאפ הכי נמכר בעולם, אני לא זוכרת כאילו מה בדיוק, אבל אני יודעת שהוא מאוד מאוד טוב, והמון המון מהפרות משתמשות במייקאפ הזה. הכי זול שאני שמעתי בארץ זה בסביבות ה-130-140 שקלים. קניתי את המאסקרה הזאת של חברת קטריס, היא מסדרת גלם אנד דול, והיא נקראת קרל אנד ווליום מאסקרה, בלק אנד קרל, ויש לי מאסקרה מאותה סדרה באותה צורה באריזה בצבע שונה. בכל מאסקרה יש אפליקטור שונה, אבל מבחינת הפורמולה אני בטוחה שזאת אותה פורמולה. ממש אהבתי את הפורמולה. וקטריס, למי שלא מכירה, זאת האימא של אסנס. זה בעצם פחות או יותר אותה חברה, אותו מפעל, אבל אסנס זה יותר פונה לנערות, וקטריס זה יותר כנראה לנשים בוגרות יותר. אבל כן, אני מאוד אוהבת את המאסקרה של קטריס שניסיתי, ולקחתי את המאסקרה הזאת כדי לנסות גם אותה. היא עלתה לי בסביבות ה-10 שקלים, אני מאמינה, ממש מחיר ממש ממש משתלם ונורא נחמד, ואני באופן כללי ממליצה מאוד על החברה הזאת, קטריס. קניתי מקטריס גם את האייליינר הזה. זה אייליינר שהוא עמיד במים, שזה מצוין לאירועים. וכן, האפליקטור שלו נראה ככה, מאוד דומה לאפליקטור של האייליינר של קיקו, שאני כל כך אוהבת. והנה סוואץ' של האייליינר. הוא מאוד שחור, מאוד פיגמנטי, ומאוד נוח לשימוש לדעתי. אני מאוד אוהבת את האפליקטורים מהסוג הזה, והוא גם מתקבע יחסית מט, וזה שהוא גם עמיד זה עוד פלוס. אני חושבת שזה היה במבצע של שלושה מוצרים פלוס אחד במתנה, אז זה היה הדבר האחרון שבעצם לקחתי בחנות. קניתי בחנות הזאת גם את פלטת שוקולד של I Heart Makeup. זה בעצם דיופ ל-Too-Faced, לפלטות של Too-Faced. יש לי את הפלטה ה-Salted Caramel, והפלטה הזאת נקראת Death by Chocolate. מוות על ידי השוקולד. יש כאן את הגוונים של הצלליות מאחורה, ומכל הגוונים שראיתי בחנות, מכל הצלליות מהסדרה הזאת, אלה הגוונים שהכי מצאו חן בעיניי. אני מאוד אוהבת את הפורמולה של הצלליות האלה, הן מתשתשות בצורה נפלאה.
אין להם יותר מדי פולאוט ויש להם ריח ממש ממש נעים בסך הכל. אלה הגוונים, כמובן שאני אשתמש בזה בערוץ. יש לכל גוון שם, וכשפותחים את הפלטה יש לה ריח מתקתק וממש ממש נעים, מזכיר ריח של שוקולד כמובן. לגבי המחיר, אני חושבת שהמחיר של הפלטה היה בסביבות ה-40 שקלים. לדעתי זה היה 40 שקלים, זה עלה לי 9.90 יורו, אז כן, זה המחיר של הפלטה. קניתי גם את המוצר הזה של חברת פרידום. בעצם כל ה-I Heart Makeup, פרידום ו-Makeup Revolution, אלה חברות שהן אחיות, וכולן שייכות בעצם לקבוצת Tam Beauty. אז אם אתן כותבות tambeauty.com, אתן תמצאו בעצם את כל המוצרים האלה מאוחדים באתר אחד. וזה ה-Studio Priming Water, שזה בעצם דיופ ל-Smashbox, לחברות שעושות דיופים למותגים מאוד יוקרתיים, במחירים שאפשר להרשות לעצמך, ואפשר לסמוך גם על המותג הזה, כי הוא מאושר על ידי ה-FDA או משהו בסגנון הזה. אלה לא זיופים כמובן, אבל זה כן דיופים, זה כן מוצרים שמזכירים מאוד מוצרים שכבר קיימים, ואני חושבת שזה אחלה של דבר. הדבר הזה אני חושבת שעלה לי בסביבות ה-30 שקלים, אם הם מרים את זה לשקלים. יש פה 100 מיליליטר, וזה ממש סקרן אותי לנסות דווקא את המים האלה שיכולים לשמש כפריימר, אז זה הדבר הנוסף שקניתי. אוקיי, אז יש לי כאן שני מוצרים של ניקס ועוד אחד אצל אמא שלי בתיק איפור בעבודה. אז משהו שמאוד מאוד רציתי לקנות זה את הספרי המקבע הזה של ניקס, שהוא בגימור מט, הוא נקרא מט פיניש לונג לסטינג סטינג ספרי. כן, פשוט רשום גם בכנראה צרפתית או בספרדית. אני שמעתי כמה המלצות על הספרי המקבע של ניקס, רציתי מאוד לנסות אותו. הוא עלה לי בסביבות ה-30 שקלים, ואני כמובן אנסה אותו ועדכן אתכן. מניקס קנינו גם את ה-Eyebrow Gel הזה, הוא בגוון בלונד 01. עשינו לו סוואץ' בחנות, אמא שלי די אהבה. זה בעצם מגיע בטיובה כזאת, וממש סוחטים קצת מהחומר על גבי איזושהי צלוחית או איזה משהו בסגנון הזה נגיד, ובעצם מסרטטים את הגבות בעזרת איזושהי מברשת. זה מאוד עמיד, זה נראה טוב, זה גוון שמאוד מאוד מתאים לגוון של הגבות שלי או של אמא שלי. אני עוד לא ניסיתי, אמא שלי עוד לא ניסתה, אבל אני כן יודעת שזה מוצר מאוד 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 פופולרי בניקס, ואמרתי לה ששווה לה לנסות אותו. והמוצר השלישי שאין לי כרגע כאן פיזית, זה ה-Soft Matte Lip Cream. אני לא זוכרת את הגוון שלו, אבל הוא יהיה רשום כאן על המסך, כאן למטה כנראה. וכמובן שאני אראה גם תמונה של המוצר על המסך. זה בעצם הדור הראשון של השפתונים הנוזליים, לפי מה שהבנתי. ראיתי הרבה סרטונים על המוצר הזה לפני כל ההייפ של האנסטסיה וג'פרי ומק ומי עוד, קט וון די וכל אלה שהוציאו את השפתונים הנוזליים העמידים. אז זה בעצם מוצר שראיתי אותו לפני בסביבות השלוש שנים, וראיתי המון סוואצ'ים שלו, וזה שפתון מאוד מאוד פיגמנטי, אבל הוא לא מייבש יותר מדי את השפתיים. ולאמא שלי יש אור שהוא יותר יבש משלי, האור שלי בכלל שומני, אבל אמא שלי לא נהנית משפתונים מט נוזליים, כי הם מאוד מייבשים את השפתיים, ואני יודעת שהרבה בנות גם לא כזה אוהבות את השפתונים הנוזליים המט, בגלל שזאת הפעולה שזה עושה, זה מאוד מייבש. אני מאוד אוהבת כי האור שלי שומני, וזה הדבר היחיד שכאילו נוח לי על השפתיים, ולא, אני לא מרגישה שזה נוזל לכל מקום. אבל השפתון הזה הוא מאוד מאוד מוסי, מאוד קרמי הזה של ניקס. הוא מאוד נעים על השפתיים, הוא לא מתקבע לגמרי, והוא מרגיש נפלא על השפתיים. הגימור שלו מת, אבל הוא מאוד נוח,
והוא יחסית תמיד לסביבות ה-3-4 שעות, אז אם אתן מגיעות לניקס ואתן לא כזה מתות על הספוטונים הסופר מייבשים, אני סופר ממליצה לכן לנסות את המוצר הזה. יש לי כאן גם שקית של קיקו, שבעצם קנינו כמה מוצרים. אמא שלי קנתה בעיקר את העיפרון הזה לגבות, הוא נקרא Eyebrow Sculpt Automatic Pencil, בלה בלה בלה, משהו בצרפתית או באיטלקית, זה בגוון מספר 01. זה מוצר שהוא נראה ככה, מצד אחד יש את המברשת הזאת ומהצד השני בעצם את העיפרון הזה, זה עיפרון שהוא מסתובב. יש לו גוון הפרפר ממש יפה, הוא נראה נפלא על הגבות והוא יחסית גם עמיד. היא קנתה, אני חושבת, 4 כאלה או 3 או לא זוכרת כמה, והיא מאוד מרוצה מהמוצר הזה, אז אם אתן בקטע של עפרונות לגבות, אז שווה לכן לבדוק את המוצר הזה מקיקו. ראיתי כמובן את ה-Precision Eyeliner הנוזלי, האיילינר האהוב עליי בכל העולם, הוא אפילו עכשיו עליי. הוא כל כך מט וכל כך שחור וכל כך יפה שאני מכורה אליו ליום יום. אני חושבת שהוא נראה נפלא, הוא נראה מהמם, הוא ישר הופך להיות מט, הוא לא... הוא בכלל, בכלל, בכלל לא מבריק, וזה כל כך מחמיא, וזה כל כך יפה, וזה באמת מתאים לכל אחת, ואני סופר ממליצה על האיילינר הזה. אין לנו קיקו בארץ, אם תשאלו, אז אני ממש מצטערת, אבל אם אתן מגיעות לאירופה, או שאתן מכירות מישהו שנוסע למדינה כלשהי שיש שם קיקו, אז אני סופר ממליצה לנסות את האיילינר הזה. הוא לא סופר עמיד, אבל הוא באמת יפהפה. אז כן. יש כאן את המייקאפ הזה שבעצם אימא שלי קנתה אותו, הוא נקרא Skin Tone Foundation. יש לו SPF 15, היא קנתה אותו בגוון WR30. ככה הוא נראה באריזה, זה סופר מגניב. המוכרת עזרה לנו בחנות, כמובן היא הייתה סופר נחמדה, באמת אחלה מוכרת. יש פה גם Eyebrow Wax, Fixing Pencil, Crayon, משהו, שזה כעיקרון שעבה לגבות, אני לא מבינה מה זה בדיוק, אוקיי, זה עיפרון שהוא עיפרון שעבה, ככה הוא נראה, וזה כנראה מתקן, או אני לא יודעת מה זה בדיוק עושה, אבל כן, אמא שלי קנתה את זה לעצמה כדי לנסות, לדעתי זה תורם לעמידות של העיפרון, על הגבות, לא יודעת בדיוק מה זה עושה, אבל כן, אני לא קניתי לעצמי שום דבר חוץ מאת האיילינר בקיקו, אבל המקום שהכי הכי הכי התפרעתי בו, כי גם מבחינת המחירים ממש התלהבתי, וגם מהמוצרים עצמם שבאמת כל כך השתפרו ויש כל כך הרבה סדרות חדשות, זה בפריימרק. כן, זה סופר מפתיע, זה לא השקית של פריימרק, אבל זה השקית שבעצם ארזנו בתוכה את כל הדברים ושמנו במזוודה כדי שכל יישאר כמו שצריך. אז הדבר הראשון שיש לנו כאן זה Skin Perfecting Face Mask, מסכה לפנים, מסכה לפנים שעוד לא ניסינו, זה יותר מסכת חמר כזאת. כמו שאתן מכירות שהיא כזאת כהה ואז מורידים אותה, אז כן, זה עלה 6.50 יורו, שזה בסביבות ה-26 שקלים, משהו כזה. קנינו גם את ה-Miracle Primer ב-5 יורו, 20 שקלים. זה בעצם Prep and Perfect for all skin types, blah blah blah, flawless finish, minimize the appearance of pores and fine lines. בעצם מחליק את הנגבוביות, מחליק את הכמטוטים על האור, ובאמת גורם לאור לראות מצוין, לפי ההבטחה. אני עוד לא ניסיתי את המוצר, אבל כמובן שאני אעשה, ואני אדכן אתכן מה אני חושבת, אבל כן, סופר משתלם, וזה בעצם יש טסטרים לכל מוצר, וזה נראה ממש ממש טוב, אז כן. המוצר הבא שקנינו זה הילייטר נוזלי, אפשר להרבב את זה עם המייקאפ ואפשר גם להניח אותו ככה על האור. איך שעשיתי לו סוואץ' באמת שהוא פשוט נראה מהמם ברמות, אני אעשה עכשיו סוואץ'. אז ככה זה נראה, תראו איזה גלו מהמם זה נותן, אני לא יודעת אם המצלמה בכלל קולטת כמה שזה יפה, אבל... כן, זה סופר נעים, זה ממש
משאיר כזה גלו ממש יפה וממש ממש מחמיא, וזה גם די עמיד. זה עלה 4 יורו, אז זה 16 שקלים. לסבתא שלי קנינו ב-3.5 יורו את ה- Love to Glow Moisturizer with Vitamin E, Illuminating and Brightening, Nourishing and Hydrating. זה בעצם קרם פנים. 3.5 יורו, סופר משתלם, נראה לי ממש נחמד. 15 שקלים, משהו כזה. כן, 14 שקלים. משהו בסגנון. משקל נחמד של 50 מיליליטר, שזה יכול להיות שווה. אז קנינו את זה לסבתא שלי. לאמא שלי המלצתי על הסרום הזה, שנקרא Instant Radiance Serum with Vitamin E. Instant, אותו דבר כמו הקרם, זה בעצם נותן לחות וגורם לאור לראות קורן. החומר ממש נעים, נגעתי בטסטר וכולי, וגם זה עלה 3.5 יורו, אז זה סופר משתלם. לאחותי הקטנה קנינו את המסכה הזאת, שנקראת Photo Perfect Face Mask. No filters necessary, anti-blemish. יש כאן 100 מיליליטר, זה עלה 4 יורו, שזה 16 שקלים. וזה דווקא לא של חברת PS, זה של חברת Cretons Professional, Made in England, לא יודעת ככה החברה נקראת, הנה השם שלה, אז כן. וזה נגד פיצונים לפנים, שזה יכול מאוד להתאים לגיל ההתבגרות, אז בגלל זה לקחנו את זה לאחותי, כדי שהיא תוכל להשתמש בזה. כמובן שאין בחנות טסטרים למסכה, אבל זה נראה ממש נחמד ושווה את הניסיון. אמא שלי קנתה לעצמה את ה-PS Knockout, Workout Knockout, בגוון Light. לומייר. זה ביבי קרים וקונסילר עם ויטמין E. אני חושבת שהוא עלה גם בסביבות ה-3 יורו, אם אני לא טועה. קנינו מסכה נוספת מאותה סדרה שראיתי לכם לפני כן, אבל זה מיועד ל-Tired Skin Detox, בעצם לאור עייף יותר, וזה קצת יותר נותן חיים וגורם לאור להיראות קצת יותר קורן ויותר יפה. גם זה עולה 4 יורו. לעצמי קניתי את המייקאפ הזה, הוא נקרא Camera Ready Matte Liquid Foundation. יש לו SPF 15, הוא בגוון Ivory, שזה גוון בהיר. זה סגור ככה. ואני אעשה לו סוואץ'. וואו, הוא ממש מרגיש עם כיסוי גבוה ומאוד עבה, אז כנראה שאני אצטרך להניח אותו עם ספוגית. מוצר שממש ממש ממש מרגש אותי שקניתי אותו, גם מחברת PS, זה ה-Strobe Highlighting Trio. אין לכם מושג כמה הטריו הזה של ההיילייטרים מהמם. אריזה מהממת, לבנה עם ככה טקסט בצבע רוז גולד, וסופר מאלף באמת. אז קודם כל זה מגיע עם מברשת, שבאמת לא ציפיתי שזה יגיע עם מברשת, אבל זה נורא משמח. זה מברשת ממש נעימה וממש רכה. היא די דחוסה, אז כן, זה מרגיש נעים. אני אשטוף אותה ושווה. אבל ההיילייטרים עצמם, קודם כל זאת האריזה, זה נראה מהמם. יש לנו כאן את שלושת הגוונים. אני אעשה את הסוואצ'ים בצורה כזאת. הם הרבה יותר יפים ממה שהם נראים כאילו באריזה, זה נראה די מאפן, אבל הגוונים הם קצת יותר דו-כרומטיים והם ממש יפים. אז זה הגוון הראשון, שהוא משנה את הגוון שלו, אני לא יודעת כמה אפשר לראות, אבל וואו. זה הגוון השני, יפהפה, וזה הגוון השלישי, שהוא יותר זהוב, ושלושתם ממש יפהפיים. הגוון הזה הראשון היותר ורדרד, הוא משנה את הגוון שלו לגוון סגלגל, ולפעמים הוא קצת יותר קטמטם, והגוון האמצעי הוא מין לבן סגלגל, והגוון הזה הוא לא משנה את הגוון שלו, אבל הוא זהוב ממש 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 יפה. בקיצור, אני חייבת לנסות את זה בסרטון, וכמובן שאני אתקן אתכן. אני לא רוצה לבאס אתכן, כאילו שאי אפשר להשיג את זה בארץ, אבל
וואו, אם אתן נמצאות בפריימרק, אם אתן נמצאות בחול, אז שווה לבקש את המוצר הזה, הוא לא יקר בכלל. 4 יורו, 16 שקלים, לכו על זה באמת, סופר שווה. אז קנינו פה כמה מסקרות. אני אתחיל מהלאש פריימר הזה, זאת מסקרה בעצם לבנה, פריימר לריסים, קניתי את זה, זה עלה 2.5 יורו, 10 שקלים. אפשר להשיג מסקרה לבנה או פריימר לריסים גם בסקארה ראיתי ובעוד מקומות, אבל כן, אני ראיתי את זה בחנות ואמרתי יאללה אני אקנה את זה שם. זה ממש בצבע לבן. קנינו כאן שתי מסקרות, אחת באריזה ורודה, שהיא Curl Power, משהו, גם עולה בסביבות 10 שקלים, 2.5 יורו. יש כאן את המסקרה באריזה הכחולה, אני פשוט זוכרת שאמא שלי רצתה להביא מסקרה אחת לחברה שלה בעבודה, אז אני לא רוצה לפתוח אותן, אז אל תתבאסו, וגם חבל לפתוח את זה כאילו לפני שרוצים בעצם להשתמש בזה, ויש לי הרבה מסקרות פתוחות, אז אני אחכה. יש כאן שתי מסקרות שנקראות סקיני מיני ביורו וחצי בלבד, שהיא באמת עם מברשת פיצית פיצית פיצית. אני אפתח אחת מהן כי אני מאמינה שזה היה או לאמא שלי או לאחותי. זאת המברשת שלה, היא ממש פיצית ברמות, וכן זה מגניב בגוון שחור בלק. והמוצר האחרון שיש כאן זה ה-Illuminating Concealer בגוון לייט, כנראה אמא שלי קנתה את זה לעצמה אז אני לא הולכת לפתוח את זה, אולי 3 יורו, קונסילר להערות בעיקר וזה נראה טוב. וכן, ויש לי כאן עוד שני מוצרים אחרונים שקניתי, שהראשון זה Love Your Hair Professional Protect Heat Defense Spray. סורי, פשוט זה מבריק ואני לא רואה. אז זה בעצם מין שפריצר כזה, מין ספרי שמגן על השיער מפני חום, אם עושים טלטלים, אם עושים מחליק, נראה לי שזה אחלה חומר, זה נוזלי, הוא עלה 2.5 יורו, כלומר בסביבות 10 שקלים, סופר משתלם, נראה לי ממש נחמד, שווה לנסות את זה, יש כאן 150 מיליליטר. והמוצר האחרון שיש לי כאן, שעלה 5 יורו בסך הכל, זה ה-10 Applicator Lotion, שזה בעצם קרם משזף, שעניין אותי מאוד לנסות את זה, אז זה מה שאני אעשה. אז כן, סוף סוף זה הסוף של ההול, מקווה מאוד מאוד שנהנתן מהסרטון ושאתן אוהבות סרטונים מהסוג הזה. אני מאוד מצטערת שאת רוב המוצרים כאן אי אפשר להשיג בארץ, ואולי זה נראה לרובכן סרטון די מבוזבז, אבל אני רואה את זה כהמלצות לבנות טסות לחול, או לבנות שמחפשות מה לבקש ממשפחה שלהן שטסה לחול. וכן, המוצרים באמת מקסימים, נראים נורא מבטיחים, נורא טוב, מאוד מרגש סוף סוף לסדר את כל האיפור במקום. ואם בא לכם לראות סרטון רושם ראשוני על איזשהו מוצר מכאן, אז תגידו לי. תודה ענקית על הצפייה, אל תשכחו להירשם לערוץ ולהתעדכן בסרטונים נוספים שאני מעלה פעמיים בשבוע פלוס ולוג. אז 3 סרטונים, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי!